כואב לי העקיצה ברגל. עדיין לא עבר לך? לא, והעקיצת יתוש בדרך כלל עוברת מהר. אולי זה לא היה יתוש, אולי זה היה עכביש. ממתי עכבישים עוקצים? מאז המצאת העכביש. אולי זה היה עכביש רדיו-אקטיבי? מה זה רדיו-אקטיבי? כאילו שדרן רדיו? כאילו עם קרינה. עכביש שדרן רדיו-אקטיבי עם קרינה שעוקץ אותי יכול לעשות איזשהו נזק? לפי סרט שראיתי זה יכול לתת לך כוחות על. בינתיים אני רק חש כאב על. אווה, רגל. אם זה באמת שדרן רדיו, איזה כוחות על יהיו לי? נראה תוכל ללכת על קירות ועל התקרה. אולי אני אלך על קירות ועל התקרה של בית מרקחת כדי לקחת משהו נגד הכאב של העקיצה ברגל. ובדרך בורקס.